קודם אין הבדל בין בחירה לאין בחירה. את אמרת אין הבדל? את אמרת לא, את אמרת לפעמים יש לו מלאה, לפעמים לא מלאה, נכון? את לא אמרת לי אין הבדל, נכון? עכשיו, את חובה הבדל, תסתכלי. את יכולה לבחור לחשוב על משהו? כן. את יכולה לגרום לא לחשוב על משהו? לא. עכשיו, את חובה הבדל בין אני יכולה לבין אני לא יכולה. את חובה הבדל, זה לא שאת אומרת, תראה, אני לא מבדילה בכלל במה שאני יכולה למה שאני לא יכולה. את כן מבדילה במה שאת יכולה למה שאת לא יכולה, זאת אומרת שאת מבדילה בין בחירה לאין בחירה. אז את בנפרדות. אז זאת אומרת שהתשובה לכל שאלה, היא יכולה לבוא מצד האחדות, הכל יש. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו את מוזיזה את הבקבוק ימין השמאלה. כן. את חובה חוויה, נכון? שאבים אומרים לך, תוזיזי את השמש. את חובה חוויה, את חובה את אותו חוויה. את חובה שאת יכולה לעשות את שני הדברים באותה מידה? מצד הנפרדות לא. מהצד שלך. שלי. לא יודע מי זה נפרדות, שלך. את בן אדם. כן. שאת עכשיו מוזיזה את הבקבוק, ואומרים לך, תוזיזי את השמש. את חובה אותו דבר, זה אותו מאמץ כרוך. את חובה, כן, שני, מה שאתה רוצה. מתי אתה רוצה שנוזיז את השמש? עכשיו. את חובה את זה? אני יכולה לחוות את זה, כן? את חובה את זה? ביום יום. ביום יום? שאומרים לך שיש פקק תנועה, את חובה שאם את רוצה אני מוזיזה את הפקק כמו שאני מוזיזה את הבקבוק? כן. כן? ביום יום, בשוטף. כן. אז יש דברים שאת לא יכולה לעשות? את יכולה לעשות הכל? ברמת העיקרון? לא בעיקרון, מה זה עיקרון? בפועל בחוויה ביום יום. אני יכולה לעשות הכל. אני לא מאמינה. אני יודעת שאני יכולה לעשות הכל. תגרמי לזה לרחף באוויר. יכולה? זה לא לרחף באוויר. כן. אז איך, אוקיי, יש פה בקבוק על השולחן? כן. אולי אין. אז אני מבחינתי, כי אם זה מרחף באוויר, אז תגרמי לזה להיות פה. אני רואה את זה מרחף באוויר, זה שאתה לא רואה את זה, מי אמר שזה לא מרחף? אני מוכן לקבל, אני לא אמר, אתה לא מבקח, אבל אם את באמת רואה את זה מרחף, זה אומר שאת לא יכולת להתייחס לכל סיפור, היא אומרת לי, מה אתה רוצה שיהיה רחף? זה לא מרחף. אבל לדוגמה. למה? ואם זה גם פה וגם פה? אבל את לא אמרת, זה גם פה וגם פה. אבל אני רואה את זה מרחף. אבל אתה כאילו מוצר אותי בשאלות. אני אמרתי לך, כשאני אמרתי לך, תגרמי לזה לרחף, את לא אמרת לי זה גם פה וגם פה. את אמרת לי, אין בעיה, אני רואה את זה מרחף. נכון? את אמרת לי זה גם פה וגם פה. תהיה אמיתית עם עצמך, שעכשיו את רואה דלת, את רואה את הדלת שם? עכשיו שאת קמה, את רואה את הדלת שאת רואה, את עוברת בדלת פה, את עוברת בדלת שם. את יכולה לגרום לדלת להיות שם? את יכולה? נגיד שכן. את יכולה לצאת משם? תצאי משם הדלת? לא יכולה. ומי אמר לך שאני לא יכולה? את... בואי נקדור. אתה אומר את זה בגלל בן צדאיות. את... מה, את חושבת שאת יכולה? את יכולה לצאת מה... את יכולה לצאת מהדלת שפה? מה? את יכולה לצאת? תבדוק עוד כמה שעות, נראה אם תצאי מהדלת מה תקרה. מי זה נראה? אתה לא יכול לראות אותי. את תבדקי לעצמך, מבחינתי את יכולה להגיד מה שאת רוצה, לעצמך תבדקי. אם תצליחי לצאת מהדלת מה תקרה, אז תגידי, אני יצא, אני מוזיזה את הדלתות כרצוני. ואז נעלה לך את רמת הקושי, תנסי לצאת מפה ומשם בו זמנית. אבל לא תוכל לעלות את הרמת הקושי, כי זה כבר לא משנה. לא, אני אומר בשבילך, בהתבוננות שלך, את לא נמצאת... זה דיון חסר טעם, נכון, באמת. אני גם חושבת. עכשיו, מי שחושב שזה דיון חסר טעם, יכול לשתות דבר ממתיק מלאכותי. מה זה חסר טעם? בעיניי להגיד שזה חסר טעם, זה עצמו חסר טעם. אני רוצה לדבר על זה, מה זה חסר טעם? אותי זה מעניין. הבנת מה שאני אומר? לא, אני מסביר. אם היית בחוויה שזה אחד מוחלט, אז לא, אז את עדיין מבדילה בין אני יכולה ללא יכולה. ביום יום יש אצלך הבדל, זה אני יכולה, אז אני לא יכולה. נכון או לא נכון? נניח שיש. כי זה מה שלפחות אמרת קודם לשאלה. עכשיו בוא נחזור לשאלה הקודמת. האם יכול להיות שבן אדם בוחר בחירה חופשית חלקית? דיינו שלפעמים יש לו בחירה, ולפעמים אין לו בחירה. מה אתה חושב? ככה. ואיך שאני רואה את זה, לאדם מוגבל, זאת אומרת... רגע, לפני. כן, לא. יכול או לא יכול. האם יכול להיות שמבחינה אובייקטיבית, בן אדם בוחר חלק מהדברים וחלק מהדברים הוא לא בוחר? כן או לא, או לא יודע. כאילו, עוד פעם שלושה? האם יכול להיות שהוא, אתה רואה אותו? כן. האם יכול להיות שהוא, יש דברים שהוא יכול לבחור מה לעשות, ויש דברים שהוא לא יכול לבחור מה לעשות? כן. אז אתה חושב, שיכול להיות בכלל חושבי חלקית? מה את חושבת? אותו דבר. אבל מצד שני גם אני... את לא יודעת? אוקיי, לא יודעת. אבל גם... ובכל זאת, אבל ביום יום, סבים אומרים לך, תגידי לי, הוא יכול, אם עכשיו שואלים אותך, תגידי לי, הוא יכול להביא לך עת? את אומרת כן. אומרים לך, הוא יכול להילחם בעריות? את אומרת לא. זאת אומרת שאת כן חושבת שהוא יכול דברים לבחור, דברים לא לבחור. את באמת לא יודעת? אם עכשיו אומרים לך, תגידי לי,
את חושבת שהוא יכול להזיז... עכשיו כי מישהו... זה יותר נכון כן ולא, אבל זה לא... מה כן, כן ולא? או... מה כן ולא? עכשיו מישהו שואל אותך ברחוב, שאלה, תגידי לי, הוא יכול להזיז את השמש? מה את אומרת? לא יודעת? את אומרת, לא, הוא לא יכול, נכון? זאת אומרת שאת יודעת שיש דברים שהוא יכול, אבל יש דברים שהוא לא יכול. נכון? את לא יכולה להתחמק בלא יודעת. יש לי פה, אני לא מבינה את החלקית הזאת. חלקים בראשו שפעם, כן, פעם לא. אני אשאל אותך שאלה, את חושבת שהוא יכול להזיז את כדור הארץ במסלולו? מה את חושבת? לא. לא. את חושבת שהוא יכול להזיז את הכוס ימין או שמאלה? כן. זאת אומרת שאת חושבת, יש דברים שהוא יכול, יש דברים שהוא לא יכול. דיין, יש דברים שיש לו בחירה, יש דברים שאין לו בחירה. נכון? זאת אומרת שאת כן חושבת שיש לו בחירה חופשית חלקית. את לא לא יודעת, לא יודעת, את יודעת. את יודעת אפילו על מה יש לו ועל מה אין לו, את יכולה להישאר, על זה יש לו, על זה אין לו. אבל שתי בחירות, לא? רגע, שנייה. את הבנת? הלא יודעת הוא לא באמת, הוא לא נכון. כי את יכולה להגיד אני לא יודעת. אבל בחוויה ביום יום את יודעת שעל זה יש לו בחירה, אבל זה אין לו בחירה. את יודעת שהוא יכול לבחור אם לשתות כוס מים או לא, ואת יודעת שהוא לא יכול לבחור אם יש לשרוף אותו או לא. מה ההבדל בכלל בין יש בחירה או אין בחירה לבין יש בחירה חלקית לאין בחירה חלקית? לא, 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 חלקית, יש, תראי, מה הכוונה, מה שאני אומר בחירה חופשית חלקית, הכוונה היא שהוא לפעמים בוחר, לפעמים לא בוחר, זה הכוונה. חלקי פירושו שהוא פעם בוחר, פעם לא בוחר, זה הכוונה חלקי. ובשתיהם הוא בוחר? מה? בשתיהם זה בחירה. שנייה, את הבנת? כן. מה הבנת? שיש דברים שהוא כן יכול לבחור, ויש דברים שהוא לא יכול לבחור. אמא, יש תשרוף אותו, הוא לא יכול לבחור מה יקרה. הוא לא יכול לבחור משפוך עליה מים או לא, אבל הוא לא יכול לבחור שיש לו תשרוף את הנייר, נכון? זה אומר שיש דברים שהוא בוחר, יש דברים שהוא לא בוחר. זה מה שכולם חושבים. בסדר, מה אתה אומר? זה לא נכון בהגדרה. מה לא נכון? מה שאמרת לה עכשיו. מה שאלתי? אני שאלתי מה לא נכון, תלמדי משהו סתם. כשאני אומר מה לא נכון, מה שאמרת לה. לא, אמרתי מה לא נכון. אני אגדיר. אתה דיברת איתה ברמת מעשים. כן. אמרת לה, אם הוא מזיז את זה, ואם הוא מזיז את ה... יכול להזיז, לא זוכר כמו בינה. תקשיבי, יכולות להיות הרבה תיאוריות, אבל כשאני שואל אותה אם הוא יכול... מה? הבחירה קיימת. למה? אתה אמרת, אם הוא יכול להזיז את זה, האם את חובה שהוא מזיז את זה או לא? האם הוא יכול להזיז בניין או לא? מה זה קשור לבחירה? הבחירה כל הזמן קיימת כשלב לפני המעשה. אבל אתה לא יכול לבחור משהו שאתה לא יכול לעשות. אם אתה לא יכול להזיז את הבניין, אין לך בחירה אם להזיז אותו או לא. אתה לא יכול להזיז אותו, נכון? את אומרת, מה אכפת לנו מה הוא יכול? השאלה היא מה הוא בוחר, זה לפני מה שהוא יכול. אבל אתה בוחר רק איפה שאתה יכול, איפה שאתה לא יכול אתה לא בוחר. אני לא בוחר להזיז את ה... לא, אם אתה לא יכול להזיז את השמש, אין לך בחירה אם להזיז אותו או לא. אתה לא יכול, גם אם מה שתרצה אתה לא יכול. אם אתה סבור שאתה לא יכול... אם אתה סבור, מה הצבורה? הצבורה שהוא יכול להזיז את השמש? לא, דיין, לא צבורה, שאין לו בחירה אם להזיז את השמש או לא. מה זה חשוב? זה בכלל לא בחירה. אני שואל מה הצבורה. אז מה זה הגדרה? אבל זה לא בחירה לא להזיז את השמש, זה דבר, זה ודאי שהוא לא מזיז, זה לא בחירה בכלל. אבל היא אומרת, אולי הוא יכול להזיז. אם הוא רוצה... לך זה ודאי שאי אפשר. אין רוצה, זה ודאות שהוא לא. לך זה ודאי... רגע, רגע, לך זה ודאי. ודאות, כן. לי עכשיו ודאי שאני איתה מדבר. זה בסדר. בוא נעשה מסודר, אתה יודע, כי עכשיו נדבר איתך, רק הוא קופץ, אלה קופצים, אז נגמר הדיון. כן, תמשיכי. אתה מדבר על רמת האם הוא יכול. מה זה קשור לבחירה? מה זה בחירה? בחירה זה הרגשה... חוויית בחירה? כן. חוויה מה אכפת לי, בחוויה הוא יכול להרגיש מה שהוא רוצה. אני שואל מבחינה אובייקטיבית, לא מה הוא מרגיש. הוא יכול להרגיש מלא דברים, הוא יכול להרגיש שהוא יכול להזיז את השמש, הוא יכול לחוות שיש לו בחירה. את אומרת, יכול להיות שהוא... אתה מדבר על חוויית בחירה, אני מדברת על בחירה. אני לא יודעת על מה אני מדבר. אני חושבת שאתה מדבר על... אני חושבת. בסדר, עכשיו תקשיבי, תקשיבי. אני לא אכפת לי על מה הוא מדבר, על מה הוא מרגיש. את אומרת, יכול להיות שאתה חושב שהוא לא יכול להזיז את השמש, אבל הוא חווה, אבל הוא חווה שהוא יכול והוא בוחר. לא, אתה חושב מה אני אומרת. כשאתה אומר לי, הוא חושב, כי אני לא מעניין אותי מה עליו. מעניין מה הוא חושב. זה הבוחר או הלא בוחר, אוקיי? לא, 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 לא אכפת לי גם מה הוא חושב. אני שואל תכלס, האם יכול להיות... ברגע שהוא חושב שהוא לא יכול להזיז את השמש, הוא לא... הוא חושב שהוא לא בוחר. הוא בחר לא לבחור. או שהוא באמת לא יכול להזיז את השמש. מה זה קשור לבחירה אבל? יכול או לא יכול להזיז את השמש? מה זה בחירה? מה זה בחירה? בחירה זה... זה תחושה.
לתחושה שלי שמשקפת, שמשקפת הבחנה בין יותר מאיזה דבר אחד. בחירה לא. בחירה זה האם אתה חווה שאתה מסוגל לעשות את זה, ואז אתה אומר האם אני רוצה או לא רוצה. אני יכול, רוצה או לא רוצה. לא, זה התשובה אי אפשר לדעת. רגע, שנייה. אתה אומר, אי אפשר, אי אפשר, מה שאתה אומר, נבדוק. זה חוויית בחירה, מה שאתה אמרת. ומה זה בחירה? כי אתה נכנסת מילה מסוגל. יכול. יכול. זה יכול. אם מישהו לא יכול לעשות משהו, את יכולה להגיד שהוא בוחר אם לעשות את זה או לא? הוא לא יכול לעשות את זה. אם עכשיו קושרים לך את הידיים, אתה לא יכול להתנגד. הוא כבר בחר להאמין, שהוא לא יכול לעשות את זה. זה שאלה אחרת. יש גם מצב. אבל הוא כבר בבחירה. הוא באותו רגע כבר בחר. אנחנו מדברים על משהו אחר. האם הוא בוחר לחשוב שהוא יכול או לא יכול? זה לא אכפת לי מה הוא חושב. הבחינה אובייקטיבית, עכשיו שתפסו לו את הידיים, קשרו לו אותו, מאחור התפוס. האם את יכולה לומר שהוא בוחר לא לקפוץ? הוא לא יכול, מה הוא בוחר לא לקפוץ? הוא לא יכול לקפוץ. כן. לא אכפת לי מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, מה הוא ירגיש. זה לא מעניין. כרגע זה לא מעניין, בפועל, עכשיו הוא קשור, בתוך הבטון, הוא כולה בתוך חול, לא יכול לזוז, זאת אומרת, הוא בוחר לא לקפוץ. נכון. הוא בוחר לא לרצות לקפוץ אולי. הוא למעשה בחר כבר... מתי? עכשיו הוא יכול לקפוץ? לא, עכשיו הוא בוחר, עכשיו הוא בוחר לא לקפוץ? הוא חווה שהוא לא יכול לקפוץ. אבל למה הוא יכול לקפוץ? אוקיי, אבל השאלה היא לא מה הוא חווה. הוא כבר בחר קודם. השאלה היא לא מה הוא חווה, אלא האם הוא באמת בוחר עכשיו לא לקפוץ? רגע, שנייה, רגע, לא, לא, לא. תכף קייר. לא, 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 רגע. יכול להציע לדבר? סליחה, רגע. אני כבר מחרתי. את רוצה להקשיב? תקשיבי, בן אדם עכשיו בחול נמצא. עד הראש. עכשיו, הוא יכול להיות שהוא חווה שהוא בוחר לא לקפוץ, ויכול להיות שהוא חווה שהוא לא בוחר, נכון? השאלה היא לא מה הוא חווה. השאלה היא האם באמת... הוא בוחר לא לקפוץ, או שהוא פשוט לא יכול לקפוץ, ואז הוא בראש עושה ספקולציות, אם הוא יכול, לא יכול, כן יכול, רוצה, לא רוצה. האם הוא באמת? אני לא אמרתי מה הוא חווה, אני לא מדבר האם הוא חווה שהוא בוחר. האם עכשיו ההוא שקשור, האם הוא בוחר, ההוא שנשרף, האם הוא, והוא לא יכול להגיד לברוח, הוא כל כולו מסביב, וזה, האם הוא בוחר להיפגע? הוא לא יכול לעשות אחרת. עכשיו, מה שמקובל בעולם לחשוב, שיש דברים שאתה בוחר, דיינו שאתה יכול, או זה, או שאתה יכול, ואז אתה, או שאתה רוצה, או שאתה לא רוצה, ויש דברים שאתה פשוט לא יכול, אין לך בחירה. כמו אומרים, אין לך בחירה, נגיד, האם לאכול, יש לך בחירה מה לאכול. נכון, אין לך בחירה, איך תראה, כי נולדנו בתוך... בסדר, בסדר, חכי, חכי, חכי. זה מה שאת חושבת, את חושבת שזאת התשובה? אז תכף תעני לי אותה, חכי רגע. תכף תראו שכמובן שאני אסביר לכם את ההפך, זה ברור לגמרי. הלאה, אתה מה אתה חושב? שאלה. האם יכול להיות שלבן אדם בוחר חלק מהדברים וחלק הוא לא בוחר? כן, בשתיהם הוא בוחר. מה זה בעצם? אתה בוחר לא להזיז את השמש? אתה בוחר באיזה מהירות כדור הארץ להסתובב? לא. זאת אומרת, יש דברים שאתה לא בוחר. אתה בוחר איזה נעלה לנעול? זה כן. אז הוא אומר שיש דברים שאתה בוחר, יש דברים שאתה לא בוחר. זה הגיוני לך התיאוריה הזאת? הגיוני אתה אומר, לא? אוקיי. בסדר, אוקיי. רק רציתי לוודא שאתה שפוי, שאתה חושב שלחלק יש וחלק אין. אתה מה אתה חושב? יש לך תובנה חדשה? לא, אני בעיקרון אני חושב שיש בחירה חופשית, יש גם ויש גם ויש גם ויש גם. בקיצור, הוא מבלבל. כן, אבל עצם העובדה שאתה מוכר, רגע, הבחירות צריכות להיות הגיוניות גם. אני שאלתי שאלה כללית. תראה, אני שאלתי שאלה כללית. לא אכפת לי לפי מה. יש תכלס. אנחנו לא יושבים פנטזיונרים, תזיז את השמש. אתה הולך על בחירות נורמלית, מה, אנחנו פנטזיונרים? אנחנו רק מבררים, אנחנו רק מבררים. אתה נתת דוגמה יפה. אנחנו רק מבררים האם יש בחירה חופשית חלקית, כן או לא. אתה אומר תשובה, כן, יש דברים ש... דברים הגיוניים, כן, לא במובן שיש דברים שיש. נכון, זה בדיוק, זה ההוכחה שיש דברים שיש, יש דברים שאין בחירה, נכון? זאת התשובה. הלאה, אתה. זה לא נכנס לקטגוריות בחירה. אתה אומר, אפילו לא חשבו שהוא יכול. נכון, הוא לא יכול, כמו שהוא לא בוחר לו לעוף. כי הוא לא יכול לעוף. לא יודע, אם היו רוצים את העוף, זה היה גם נולד עם זהו. נכון, אני מסכים איתך. אותו דבר, אני יכול להזיז את השמש. ברגע שלא קיבלת את זה, זה משמעות. תסתכלו משהו מעניין. המשמעות של מה שהוא אומר, זה בעצם שיש שני אלוהים. למה? כי זה כאילו יש דברים שאני האלוהים, אני אחליט, ויש דברים שהאלוהים מחליט עבורי.
עכשיו, נדעתי פרספקטיבה, זה כאילו פיצול של הכוח לשתי ישויות. אתה להגיד משהו לגבי זה. קודם כל, שמתי לב, ככה סתם להדיבור, שעצם זה שאתה שואל האם יש בחירה חופשית, אני חושב שאני אצל מברר מה זה בחירה חופשית. כי דרך התיאור של הבחירה החופשית, נראה לי, מקבלים הרבה תשובות, בכלל על השאלה. תכף תבדוק, נכון. מה שאתה אומר זה... כי הבחירה, מה זה בחירה חופשית? האם זה באמת בחירה חופשית? אולי מה שאנחנו אומרים שבחירה חופשית, זה בכלל לא בחירה חופשית? זה מה שאנחנו תכף נעשה. מה אתה חושב? אם אתה לא חושב, זה גם בסדר. אבל מה אתה חושב? כן. מה אתה חושב? יכול להיות שיש בחירה חופשית חלקית? לא, מה אתה חושב? לא, בוא נגיד שכרגע ברמה הגיונית, האם הגיוני לך שיכול להיות שמישהו יבחר חלק מהדברים, חלק כן וחלק לא? אוקיי, מה את חושבת? אני חושבת שאנחנו חווים שכאילו יש לנו בחירה, אבל בעצם אין לנו בחירה בכלל. אוקיי, זה תשובה לשאלה אחרת. זה תשובה לשאלה אחרת. אני שאלתי שאלה, האם יכול להיות... אולי לא, רגע, אתה עצרי. אולי תשאל, אנחנו... באופן כללי, אני חושב, אם אנחנו בהגבלה או לא, אנחנו מוגבלים ביכולות שלנו, וגם בבחירות שלנו. אתה חושב שאנחנו מוגבלים? בטח. בסדר, אתה אומר אנחנו לא מוגבלים לגמרי, אנחנו מוגבלים חלקית. יש דברים שאנחנו יכולים, יש דברים שאנחנו... לא, אתה פרשנת לי את זה. מה זה מוגבל? אנחנו מוגבלים, נקודה. מוגבל פירושו שיש דברים שאתה לא יכול, יש דברים שאתה כן יכול. נכון? לא, המוגבל זה... לגמרי, אתה לא יכול לעשות... מוגבל לא, מוגבל זה שנתנו לי... לא, לעשות בחירות מסוימות שאני יכול לעשות אותן. מעבר לזה, זה כבר אלוהים. אני לא מסוגל לך. אבל יש דברים שאתה כן יכול להחליט. נתנו לך את הכוח הבחירה, אתה יכול להחליט ככה או ככה. כן, זה במסגרת המוגבלות הזאת. אני מסכים, תכף אני אסביר לך שזה לא נכון. לא, אבל בוא נזכור. תן לי להזיז את השאלה. חלקה. או שאני אגיד לך שאתה גם לא יכול לקשור את הנעליים, אבל רק נביא אותך לצד אחד. גם בבחירה של הנעליים, זה לא בחירה. רגע, כל אחד בכסל. אני אומרת שאנחנו חווים את זה... רגע, שנייה. אני לא שואל אם יש בחירה או אין בחירה. לא שאלתי את זה, אני לא רוצה עכשיו שאני אכנס לזה. שואלים קצת האמת. לא, אני שואל שאלה מאוד ספציפית. יבוא מישהו שיגיד, יש דברים שאני בוחר, יש דברים שאני לא בוחר. עכשיו רגע, האם יכול להיות שהוא צודק? אולי לא, אולי הוא כן בוחר. רגע, אז אני אסביר. אני חושבת שגם הבחירה של הנעליים שלו, אוקיי? זה לא בחירה באמת, ואני אסביר למה. כי פשוט מה שקורה, אנחנו לא בחרנו איך להיבלד, איך להיראות, לא בחרנו לאיזה הורים להיבלד ואיזה חינוך נקבל ואיזה השכלה נרקוב. כל מה שאמרת עכשיו זה לא נכון. כל מה שאמרת עכשיו זה לא נכון. אתה בוחר, רגע, אני אסביר לך למה זה לא נכון. רגע, תעצור. לא. כל מה שאמרת עכשיו זה לא נכון, למה? נכון שלא בחרת איזה חינוך לקבל, אבל בפועל אתה כילד כן יכול לבחור אם ללמוד או לא. נכון שלא בחרת לאיזה הורים להיוולד, אבל אתה כן יכול לבחור לאיך אתה רוצה להתייחס להורים שלך. נכון שלא בחרת איך תראה, אבל אתה יכול לבחור איך תתאפר, איך תתלבש. אני רוצה להגיד, כל חוויה, החל מהחוויה הראשונה של ילד, כל חוויה, כל בחירה היא נגזרת של החוויה הקודמת. לא נכון, לא נכון. מי אמר אולי? ואז מה שקורה? רגע, לא, אבל מי אמר ש... רק תיתן לי... אבל מי אמר שזה נכון? הנעליים שהוא בחר, זה כל כך הרבה חוויות שהצטרפו לזה שהוא יבחר את הנעליים האלה, שזה כאילו נראה לו בחוויה שהוא בחר את הנעליים. אני מסכים איתך. אבל זה בכלל לא נכון. מי בחר? אבל מי אמר? אבל אני שואל... כל הילדות והחוויות שלך וכל מה שאמרת בחיים, הצטרפו לכדי מצב כזה שאתה תבחר את הנעליים. תקשיבי, את רוצה להקשיב רגע? עכשיו תראו איך עובדת הטעיה. עכשיו אתם מרוכזים. עכשיו למה לכם אין תשובה לשאלה אם יש בחירה או אין בחירה? כי אתם הראש שלכם בחלל החיצון. אתם לא מרוכזים. אז אני מסביר אותם. עכשיו תראו איך בן אדם מטעה את עצמו. את מטעה את עצמך. למה את מטעה את עצמך? כי התחלת לתת תיאוריה, ובהתחלה נתת איזה הנחת יסוד, ורציתי לפרק לך אותה, ואת אמרת, לא, תן לי לסיים. עכשיו פירושים וסיפורים, וזה נשמע מאוד הגיוני, אבל הכל בנוי, רגע, אני עוד לא סיימתי. אני עוד לא סיימתי. אני לא מוכיח כלום, עכשיו תקשיבי. את נתת תיאוריה שלמה. דיברת 10 דקות, דקה, 3 דקות, 20 שניות, לא משנה. אבל ב2% הראשונים של מה שדיברת, תבאת הנחת יסוד, שעליה השתתת את כל התיאוריות, כל התפיסה. אוקיי, אז תפריך לי אותה. ואני רציתי, אני לא צריך להפריח לך, אני אגיד לך בפשיטות.
כל מה שאמרת נכון, רק אם נאמר שכל מה שהוא עושה זה תוצאה של הקודם. נכון? ככה התחלת את הכל, אמרת, מה שהוא עושה זה תוצאה של הקודם. אז אמרתי לך, מי אמר שזה נכון? אז אמרת, רגע, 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 תן לי לסיים את התיאוריה. אבל על זה בנוי כל התיאוריה שלך, אז מי אמר שזה נכון? אוקיי. אני לא צריך להפריך. תשובה, תשובה. אני אגיד לך. אני לא יוכיח אם יכול אותו לא יכול להיות עכשיו, אבל האם את יכולה להוכיח שכל מה שהוא עושה זה תוצאה של הקודם? ברור, ככה זה עובד. אולי לא. מה זה, אולי לא. אני לא צריכה להוכיח את זה. מה זאת אומרת? עכשיו שהוא בבוקר, הוא בוחר, הוא עכשיו בוחר, אני לא נראה, אבל זה מתאים לשבא לו בוקר. אתה יכול להוכיח שאתה נראה כמו שאתה נראה, כי אתה בחרת לראות ככה? ברור, כן. אז תוכיח. הנה, דוגמה, אני עכשיו יש לי את הסוודר הזה, אני בחרתי למה שאתה. לא, איך שאתה נראה. תשובה, תשובה. קוראים לזה בחירה חופשית חלקית. יש דברים שאני כן בוחר, יש דברים שאני לא בוחר. זה בדיוק העניין, זה מה שאני מוכיחה, שאין דבר כזה גם בחירה חופשית חלקית. אולי יש, למה לא? אם לא בחרת לראות איך שאתה נראה... אז יש דברים שעליהם לא... יש דברים שאותם, לא בחרת. זה גוזר את זה שאיך שאתה נראה יגרום לך... את כל יום לובשת את אותו חולצה, את כל יום לובשת את אותו חולצה. והחינוך שלך יגרום לך לזה שאתה תמצא דברים מסוימים. עכשיו, למה את לא צודקת? כל החיים שלך... מה ההוכחה שאת לא צודקת? למה אני לא רוצה לקפוץ על עצים באפריקה? למה אני לא רוצה? למה זה בכלל לא אופציה מבחינתי בחיים? כי לא נולדתי להורים אפריקאים, בשבט אפריקאי. אבל מה ההוכחה שאת לא צודקת? למה אני רוצה ללמוד את זה? למה רציתי ללמוד באוניברסיטה? למה רציתי ללמוד מחשבים? למה? כי כל זה, כי ככה חיבלו אותי. אני מבין, זה סיפור חיים מעניין, זה סיפור חיים מעניין, אבל עכשיו אני אסביר לך מה ההוכחה שאת לא צודקת. מאוד פשוט. איזה צבע חולצה שלך? סגול, נכון? אתמול, שלשום, בכל החודש האחרון, כל יום לבש סגול? לא, עכשיו, איך, עכשיו, מה זה אומר? שאיך שאת נראית, לא מחייב אותך ללבוס סגול, סגול, נכון? נכון? Yeah. מה את אומרת? את נאחזת בכך שיש דברי רגע, שנייה, שנייה. לא, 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 חשוב לי שתבין, זה לא רק איך שאתה נראה, זה ההורים שהתחנכת... את לבש חולצה סגולה? את לבש חולצה סגולה? תקשיב, זה חוויה גררה, לא, חוויה, ש... חוויה גררה, חוויה גררה, חוויה, כך ש... אם אתה מצרף, אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה כמו אפקט הפרפר. אי אפשר להבין את זה. זה כמו שזה יפני עכשיו... רגע. שנייה, תן לי לסיים אבל, שנייה. זה כמו שזה יפני עכשיו נפל במדרכה, ואז הוא יהיה בבית חולים, ואז הרופא, לא יודעת מה, ככה התגלגל עם סיפור כזה, רגע, לא, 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 לא. למצב שלא יודעת מה, שאני פתאום אקבל דוח. אבל מי אמר לך שזה נכון? אני אומרת אבל מי אמר לך שזה נכון? זה כל כך הרבה חוויות שהצטרפו למין מצב כזה שהיום בחרתי כביכול, בחוויה שלי בחרתי ללבוש חולצה סגולה, אבל זה לא, זה המון המון חוויות שזה כל כך מורכב שאני... כל מה שאת אומרת עכשיו... שאנחנו לא יכולים לצרף את הנתונים האלה לכדי מסקנה אחת, אבל המסקנה היא שביום הזה אני אבחר ללבוש חולצה סגולה, מרוב שזה מורכב... הבנתי, הבנתי, הבנו, אתה רואה ידוע. אנחנו לא יכולים לפרק את זה בצורה כזאת של לדעת מה יקרה בסוף, לצפות את זה מראש. אבל זה מה שקורה. אני אסביר את מה שאמרת. את אומרת, יש דבר שנקרא אפקט הפרפר. רק שמת לב איך שיקר בסוף, כי אמרת, וזה מה שקורה מתחת לפני השטח. מה ההוכחה שלך שזה מה שקורה? אולי זה קורה. מה היא טענה? היא טענה שיש דבר שנקרא אפקט הפרפר. שכשהפרפר עושה פה ככה, אז בצד השני של העולם קורה הפוך. משהו, ואז היא אומרת, אתה רואה? אז כל מה שקורה מושפע מדברים אחרים, ולכן, למרות שאתה בטוח שאתה בחרת היום מה ללבוש, זה תוצאה, נכון? זה צירוף.